אפשר מדימוס יונתן בנאי ממושב פריגן, נכון? פריגן, כן. יעלת קרב מביתך כנגד מחבלים, חולסת עם משפחתך, ספר לנו, פשוט ספר לנו את הסיפור משבת, קח את הזמן, ספר. 6:38, אני מתעורר, יש לי כיפת ברזל ליד הבית. תמקם אותנו על פריגן. פריגן בקטע יותר דרומי מול ניר יצחק. אוקיי. כיפת ברזל יורה בקצב של מכונת יריעה. בדרך כלל זה לא הקצב שלה. קצב שלה זה 2-3, 20 דקות הפסקה, 1, שעה הפסקה 5, משהו כזה. קצב של מכונת יריעה. 6:38, אתה אומר. כן. כן. אני יוצא, התלבשתי, אני יוצא החוצה, אני רואה את הבן שלי איתי בדשא, מסתכלים. אמר לו, תקשיב, יובל. הם יורים לשמיים כדי שלא נסתכל לאדמה. אני ממתין כמה שניות, שומע ירי. אני אומר לו, תקשיב, יובל, זה לא צהל. לפי הצליל זה ערבים, לך תביא את הנשק. רץ להביא את הנשק, רצנו לבית, אני הבאתי את הנשק שלי, 150 כדורים, שנינו ביחד, הבאתי לו עוד שתי מחסניות. יש לך נשק ארוך או אקדח? אקדח. אקדח. עם כמה מחסניות, 150 כדורים. 150, לא בזכות המדינה, בוא נגיד. כן, כן, ברור. הלאה. הוא הכניס את כל המשפחה לתוך הממד, התחיל לסגור את התריס של הממד, אני סגרתי את כל החלונות והדלתות, יש לי תריסים חשמליים. עמדתי בכניסה לדלת הראשית. עוברים כמה דקות, שומע ערבים בחוץ. אני מכיר מה המשטרה, אני אתן כדור, הם יברחו. נתתי כדור בדלת. אתה מכיר סרט של הוליווד? הגיפו אותי 180 מעלות, 8 מחבלים, פריססו לי את כל הבית. וואי. כדורים שורקים לי מעל הראש. אמרתי, מה זה הדבר הזה? רצתי לממד, נעלתי אותו, התקנתי מתקן בפנים שאפשר לנעול. כאילו, בממד תקניין את זה, אני הוספתי על זה. שרשרת כזאת, כדי שנהיה סגורים בפנים. מיד חלוקת תפקידים בממד, יובל, אתה אחראי על החלון, אני אחראי על הדלת. הילדה הקטנה בתוך הארון, כמו בשואה, אשתי והילדה, הילד הגדול, שלא עשה הכשרה צבאית, אבל עשה שירות לאומי, הוא, התפקיד שלו היה לשוחח עליהם, זאת אומרת שאם יהיו רסיסים או משהו, הוא יספוג אותם. והכלבה. הם בינתיים פרצו את הבית, כנראה עם רימונים, עם היה להם מטענים כאלה. בום! והם צעקו, ארפע עדכום שורצה, תרימו את הידיים משטרה. כי אני הייתי חייל בעזה, מכיר את השפה. ותוך כדי שהם נכנסים, כמו בירי בלחימה בשטח בנוי, כמו שאנחנו למדנו בצבא. ריסוס מחדר לחדר, רימון. ריסוס מחדר לחדר, רימון. שתי חדרים נשארו נקיים. לא. למה? איזה חדרים נשארו נקיים? לא. של הילדים. ההורים רוססו. הילדים. טוב. הייתה לנו בעיה בממד, סגרנו את התריסים, לא הצלחנו לסגור, יש שתי כנפיים של מתכת, סנטימטר נקודה שתיים. לא הצלחנו לסגור את הפער, נשאר 5 סנטים. דרך ה... הכניסו קנה, התחילו לרסס אותנו עם קלאץ' מבפנים. יפה, צדקת. התחילו לרסס, אמרתי, כולם, ראש מתחת לגובה החלון, יובל שמתפעל את החלון. ראש מתחת לגובה החלון, כדי שהכדורים לא יוכלו... כי גם המחבל, הוא לא עמד בחלון ורסס, הוא עשה ככה, בשיטה שלהם. ואני, ועכשיו אמרתי לו, יובל, כל פעם שאתה רואה קנה יש לי איזה מוקלט. כל פעם שאתה רואה קנה בחריץ, כדור, כדור, משפחה, שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כדור, כדור, משפחה, שמע ישראל אדוני אלוהינו, ככה, 2.5 שעות. טורף. 2.5 שעות. עכשיו תגיד, כל הזמן הזה, הם צרים על הבית, 8-9 מחבלים האלה? לא. לא. אחי, זה 2.5 שעות, זה נצח. זה נצח. היה לנו ניסים. רוצה לספר לך את הניסים? ספר. לתת קצת, אתה יודע, אמונה בעם ישראל, לטעת בו. בוא נגיד ככה. הנס שלנו, היו הרבה, אבל בוא נגיד. הראשון, הבן שלי מאוד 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 מקושר בכל קבוצות הוואטסאפ. אוקיי. יש להם איזו שיטה לצעירים שהם עושים מיקום, אז הוא עשו המיקום, הצילו, ושלח לכל הקבוצות. בזכות זה, חבר הכי טוב שלו, בכור, הזעיק את כיתת כוננות של שלומית, קפצו, לא הגזרה שלהם.
משכו אותם בציציית רשם, או שהם עשו את זה בהתלהבות, באו לעזור לנו. יש לי, עשיתי איזה יומן מבצעים, נראה לי אחרי 40 דקות כבר יש דיווח שמתחילים לנהל לי קרב עם החוליה הזאת. החוליה הזאת הפכה את הבית שלי למוקד המבצעים שלה. יש לי גם גג כזה עם מדרגות, אשתי גם צחקה עליי על זה. הם שם בתוך הבית שלך. בתוך הבית שורצים. שלי. שורצים. ואני רוצה להגיד, רגועים. וכל זה בשעה שאתם מסתתרים ומחזיקים את הדלת. לא, מחזיקים את הדלת, היה לי מין שרשרת כזאת. וכאילו, אבל זאת אומרת, אתם בבית חיים, והם הופכים את המקום הזה לחמל. בדיוק, חמל. מהחמל הזה הם הוציאו חוליות לשכנים. הם התחילו לרסס לשכנים את הבית, ודאגו שהשכנים ייכנסו לממדים. החבר'ה האלה היו החוליה הראשונה. הם לא היו אמורים לבצע את החטיפה. הם היו אמורים להרוג את ההורים, כנראה, כי החדרים של הילדים לא נפגעו, ולתפוס שבויים חיים. ככה התחיל, בשמונה דיווחו לנו שכיתת הכוננות של שלומית הגיעה, התחילה לנהל איתם קרב. אצלנו במושב, במקום שיהיו שמונה נשקים, צהל קיצץ וקיצץ, ועשה דווקא כדי שאנשים לא ילכו לכיתת כוננות. נשארו ארבעה, שתיים לא היו באותו יום, זאת אומרת נשארו שניים. השניים האלה בלמו כניסה יותר עמוקה לתוך המושב. אבל לא יכלו לנהל קרב. אני כל הזמן הייתי בקשר עם המוקד המשטרתי, המוקד הרפואי. אני עושה עכשיו קורס חופשים, דיברתי עם המוקדנית. כשדיברתי עם המוקד המשטרתי, אמרתי לי, אוקיי, אני שולח לך ניידת. אמרתי לה, לא ניידת, את צריכה לשלוח פה מזכר. זה לא, בכלל, אין פה, זאת אומרת, כל מי שמקבל החלטות במדינה, צריך להבין שצריך לשלוח פה מזכר. מזכרים לכל אורך הגזרה. הכל יתוחקר. מה שקרה בשבת בבוקר, הקריסת מערכות, הלא תאמן הזאת, היא הטוטלית. עוד ידובר בה. עוד נחקור הכל ויתוחקר הכל. אין ספק. אין ספק. זה לא יאמן. זה לא יאמן הדבר הזה, מה שקרה בשבת בבוקר. זה לא יאמן. זה לא יאמן. לא יאמן. אתמול שאלו אותי בפוקס ניוז, איך אתה מסביר? שאלתי את המראיינת, את יהודיה? אם את יהודיה, אני אתן לך שתי תשובות. אם את לא יהודיה, אני אתן לך תשובה אחת. אמר לי, כן, אני יהודיה. אז אמרתי לה, מה שנראה לנו בעין, קריסת המערכת, קריסת המודיעין, קריסת צהל, החשיבה הפיקודית הלא נכונה, חוסר הכוננות, הדברים הרגילים. אמרתי לה, עכשיו, בגלל שאת יהודיה, אני אתן לך את התשובה השנייה, זה הסתר פנים. מה שקרה פה זה הסתר פנים. ואת לפני המודיעין, שהוא, תמיד אנחנו חושבים שהמודיעין זה הקו הראשון שהשם. לא. הקו הראשון שהשם זה משרד החינוך. משרד החינוך 20 שנה קדימה, אחורה, שחינך את הילדים האלה. כי כשאני הייתי חייל וקפו לי האצבעות בחברון, בשמירות, בגלל שלמדתי תנ"ך וכיתה א', ידעתי מה אני עושה. הם לא למדו תנ"ך. אני בא לבת שלי לפני חודשיים, אני אומר לה, מה את יודעת על תנ"ך? לא לימדו אותנו, זה לא מקצוע חובה. אמרתי לה, תקשיבי, בוא נשב פעם בשבוע, 10 פסוקים. כי אמרתי, פחדתי. אמרתי, אתה יודע, הם בטיקטוק, מי זה הטרח הזה עכשיו? הסכימה. ישבתי איתה, היא שותקת. ואז כל שבוע התקדמנו בפרקים. פתאום אשתי באה אליי, אומרת לי, אתה יודע שהיא אוהבת את זה? והייתה כפואה, כי לא מראה לי שהיא מתעניינת או משהו. היא אוהבת את זה, והיא מתחילה לגלות בזה עניין. עכשיו, זה שהם למדו, אני חילוני, אבל היה לי בבית ספר תנ"ך. מה החזיק אותי? התנ"ך. בזמן הקרב, נגמר לנו החמצן, אתה שומע שופכים לך בנזין מחוץ לדלת, שעומדים להציט אותך, כן? אין אוויר, הירי מתגבר, אמרתי לו, יובל, אנחנו פה עד המוות. ובראש מה הכנתי? את מצדה. למה? בגלל השיעורי תנ"ך בכיתה א'. זהו. אנחנו צריכים להחזיר את שיעורי התורה, לא התורה, אנחנו לא דתיים, את התנ"ך לבתי הספר, שהילדים שלנו ידעו למה הם נלחמים, למה הם פה. כל השומרים האלה, כל החיילות ששמרו באותו לילה, אם היה להם את התנ"ך בראש, הם היו יודעים מה הם עושים. לא, אחי, אנחנו לא נגיד... אוקיי, אנחנו לא נגיד את זה, כי אנחנו באמת, כולם קדושים,
וכל, לא. מי, וכל מי שמסר את ספק, נפשו... אין ספק, אני חוזר בי. ואתה צודק, באמת. אני חוזר בי. אני מסכים איתך לחלוטין. העם הזה צריך לדעת על מה הוא נלחם, צריך לדעת נגד מי הוא נלחם, לא. ולמה כל כך רוצים לגרש אותנו, ומה אנחנו מתעקשים פה על הארץ ישראל הזאת, מה אנחנו תקועים פה בחור הזה במדבר, למה? כל. צריכים להבין למה. אבל כל החבר'ה שקיפחו את חייהם, באמת, אנחנו לא נבוא אליהם בשום, באמת, הם קדושים, והם, באמת, אין לנו מילה רע לומר עליהם, רק מילים של השתתפות והערכה עמוקה, גם בסבל שעברו, גם בגבורה שהפגינו, גם ב... באמת, באמת. אני רוצה לשאול אותך לסיום, יונתן. איך המשפחה, איך הילדים? תשמע, זה אירוע שהוא... איך משפחה... אני מגדיר את זה... אני אגיד לכם, אני מגדיר את זה כיצור יהלום. יהלום, אתה מייצר בלחץ של 60,000 אטמוספירות. אתה תוחס פחמן, אתה יוצר את האבן הכי יפה, הכי קשה. אני לא רואה עליהם שום סימנים של טראומות. באמת? הם בשמחה. באמת? אני אומר לך את האמת, רגע, כולם בשמחה. אתם לא באותו בית מן הסתם, נכון? כן, נסענו לראשון, הבית של הדודה. ואיך יהיה תהליך השיקום? איך זה יעבוד? איזה מה... שיקום? לא צריך שום שיקום. של הבית. כן, לא יודע, מס רכוש וזה. בינתיים המושב הציעו לנו... בית חלופי. במושב? כן, אמרו לנו, צ'ק פתוח. בואו, תחזרו. אבל יש אנשים מאוד מאוד טובים, אשתי אמרה להגיד, תום ואור, שאנחנו גרים אצלם, הם פינו את הבית, אנחנו גרים אצלם. יש את הדודה של אשתי, דבי, שאנחנו גרים אצלה. אנחנו מסתדרים. אפסרן, רב סמל בכיר בדימוס, יונתן בנעים, מושב פריגן. מה אני אגיד לך, אחי? מלך. כל יום אני שומע ספורים, כל יום שומע, כל יום אני עמום. אתם קולטים איזה משפט נאמר פה בטלוויזיה בעברית. בראש יש לי, נעשה מצדה. זה נאמר במדינת ישראל ב-2023 על ידי משפחה ישראלית, ראש משפחה ישראלית שיושב בממד ואומר, אם צריך, אני לוקח את נפשי בחפי, האויב לא ישים עלינו יד. בישראל. 23. זה קרה בשבת. אם מישהו אומר לכם, שעה לפני זה, שמישהו יושב פה באולפן ויגיד, בשנת 23, אנחנו נתאבד כולנו, רק שהאויב לא יכניע אותנו ויזכר בלב מדינת ישראל, היינו אומרים, תגיד לי, אחי, מה, די, די. מאיזה תקופה בהיסטוריה הגעת אלינו בכלל? וזה קרה פה בשבת. וכמה בתים כאלה היו? כמה סיפורים כאלה היו? כמה אנשים כאלה היו? והודעים יש. זה לא יאמן. יונתן, באמת, אני מחזק אותך ושולח לך, באמת, מה שולח לך? נותן לך פה את כל הערכה והכבוד והרספקט, באמת, רספקט ענק על שאמרת את המשפחה שלך, החזקת אותם בחיים, ניהלת את האירוע הזה בצורה, מה זה מעורר? את ההערצה, לא הערכה. ובאמת, הצלת את החיים של המשפחה שלך, אחי, כל הכבוד, כל הכבוד. ושמרת על קור רוח, ולא איבדת השתונות, מדהים. אתה רוצה לומר? אני רוצה להגיד משהו ליונתן. תגיד משהו, יונתן. גם רות רוצה לומר לה משהו? 50. שנייה, תכף אדי, כן. יונתן, אתה אחלה גבר. תודה. אתה אחלה גבר, ואני אוהב אותך בלי להכיר אותך. תודה. יונתן בשבילי הוא סמל. יונתן הוא גיבור. יונתן הוא לוחם. הוא ישראלי. הוא מאמין ולא דתי. הוא חילוני ומחזיק תנ"ך. הוא הפאזל של עם ישראל. אוהב אותך. בוא. אופה, בוא. גם אני אחי. אבא, תתחזה, אחי. אחי, את המלך. את המלך, את המלך. כל הכבוד, אחי, עם ישראל חי. כל הכבוד, אחי. עם ישראל חי. עם ישראל חי, אחי. באמת, כל הכבוד. מדהים, מדהים, מדהים. מדהים, יש לי צמרמורת, פשוט יש לי... אני רק רוצה להגיד דבר אחד. צמרמורת. כן. דבר אליי. מה שהיא אמרה מקודם, שאדם עובר אירוע מכונן, הוא נולד מחדש. זאת ההרגשה. רות, רצת. אני גם רציתי לתת לך חיבוק, אבל זה לא... אז אני באמת, מכל הלב, ותודה על מי שאתה ועל מה שאמרת. כי הדברים שאתה אמרת לא היו נשמעים פה, לא היו מסוגלים להישמע במדינה עד לפני דקה. באמת? כן. ומה שאתה אמרת על משרד החינוך, זה הדבר החשוב ביותר, והלקח החשוב ביותר מכל מה שאנחנו עוברים. נכון. אמר לך, ניסים נתן לך הרבה תארים וסופרלטיבים, והוא צודק בכל אחד מהם, אבל תואר אחד החשוב ביותר, ואותו אנחנו צריכים להנחיל לכל אחד מאיתנו, שזה הדבר הראשון שדרכו אנחנו מגדירים את עצמנו, אנחנו קודם כל יהודים. נכון.
לא ישראלים, נכון. לא חילונים, לא תנך, לא כן מאמין, לא מאמין. כל הדברים האלה לא משנים כלום. אנחנו יהודים, ולזה אנחנו חוזרים. נכון. יפה. רוני, תגיד משפט סיכום, ואז נדבר עם דוקטור אדי כהן. ושוב, יונתן, אתה אדם מדהים, אתה גיבור, אתה אלוף, אתה פשוט אלוף, והמשפחה שלך באמת סיפור מדהים, ובאמת. א', מדהים אתה, מדהים. אני רוצה לשכפל אותך. אשמח מאוד. והאירועים האחרונים הוכיחו שהאמת היא, שאתה שומע את הסיפורים שלך וסיפורים אחרים, שוואלה, שכפלנו אותך. יש הרבה כמוך מכל המקומות, פתאום אנשים גיבורים יוצאים, חיבוק חם. מדהים. עכשיו סע בזהירות, כן? כן. סע בזהירות. אני בלי רישיונות, אבל סע בזהירות. יאללה, אחינו, תודה רבה, כל הכבוד, השם ישמור אותך, באמת, מעומק הלב.